אלונה שכטר, בעלת ומנכ"לית המרפאה לאסתטיקה אלונה שכטר ודוקטור ריסין. היום אנחנו מדברות על פילינג. מה זה פילינג? קודם כל, המטרה של פילינג זה להוריד קמטים, להוריד כתמים, להוריד חטטים לעתים. וכאן יש משפחה ממש גדולה. כאילו, פילינג זה כמו להגיד ירקות. יש המון סוגים של ירקות. אז יש פילינגים שאנחנו עושים לבד בבית, החל מהחומצות האלפא-הידרוקסיות, דרך הרטין A, וזה משהו שעושים אותו באופן תמידי, שיטתי, יומיומי, או יותר נכון להגיד ערב-ערב, מכיוון שחשוב ביום להפך להגן מפני השמש, אי אפשר לשים פילינג ביום ולצאת השמש. אז קיץ זאת לא עונה טובה לפילינג. אני לא מסכימה עם זה. את יודעת, זאת דעה שממש אני מפריחה אותה, ומדוע? אני חושבת שבמדינת ישראל, בגלל שמאוד מאוד חם, דווקא בקיץ נשים בורחות כמה שאפשר מהחום. דווקא, לפחות אני מסתכלת עליי, בחורף כל הזמן קר לי, וכשיוצאת השמש ישר אני יוצאת כמו להתחרדן, מה שנקרא. ולעומת זאת בקיץ כל כך חם, שאני בורחת למקומות מוצלים ומוגנים. ולכן דווקא בקיץ, אם אנחנו הולכים על פילינגים שהם קצת יותר עמוקים אצל רופא עור, ולא פילינג שאנחנו עושות באופן יומיומי בבית, או פילינג שעושים אצל קוסמטיקאית לסוף שבוע, אלא משהו על בסיס של חומצת טריכואצטית, מה שנקרא TCA, או אפילו הפנול, שאת צריכה ממש להיות מוגנת כשבוע, לטעמי, הקיץ הוא זמן מצוין. מה השיטות השונות של הפילינג? אז זהו, השיטה הראשונה זה באמת, כמו שאמרנו, המשכות למיניהם. אז יש את החומצה האלפא-הידרוקסית, שזה הדבר הכי קל והכי טבעי. החומצה הזאת בעצם עשויה מהאתר של פירות ההדר, בתוספת של ויטמינים ומינרלים, בעיקר מים המלח. הקרם שהוא מעל קצת זה הקליגמן, שרוב הרופאים מכירים את הרצפט שנקרא קליגמן, זה בעצם הרטין A בתוספת של ויטמין C וויטמינים נוספים, ואז אנחנו רואות מין אדמומיות קטנה ומין קילוף עדין של האור, משהו שכמעט ולא נראה לעין. קוסמטיקאית יכולה לעשות את זה? או זה כבר עושים לבד בבית. קוסמטיקאית עושה בדרך כלל את החומצה הטריכואצטית, אבל בריכוז נמוך. החומצה הזאת בעצם יוצרת קביעה. עכשיו, אנחנו יודעים שהאור הוא הרופא של עצמו. אם את פוגעת באור, האור יודע לשקם את עצמו ולהחליף את עצמו בעצם לאור חדש, להיוולד מחדש. קוסמטיקאיות עושות את החומצה הטריכואצטית בריכוז נמוך של 4%, 5%, 6%. אנחנו מגיעים עם רופא אור לריכוז של 35%. זה ממש כבר קילוף, ואז יוצא מתחת אור מאוד מאוד יפה. השיטה הכי עמוקה זה הפנול, שאני הרבה מאוד שנים ממש סגדתי לשיטה. לאחרונה התחלתי ללכת קצת אחורה. מדוע? הפנול זה בעצם חומר שממיס את האור. עושים את זה בחדר ניתוח. אישה צריכה להיות במשך שבוע ימים עם מסכה, אחרי שבוע היא מסירה את המסכה. הבעיה היא שהיות וכל האור מתחלף, היתרון הוא באמת שזה מוריד קמטים וחטטים עמוקים יותר, החיסרון הוא שממש נוצרים שני צבעים שלא נעלמים לעולם, אז זה תמיד נראה קצת מלאכותי. תגידי לי כמה זמן זה מחזיק מעמד? שום דבר לא מחזיק מעמד. כלום. אני אומרת תמיד שאני משווה כל טיפול בתחום האסתטיקה לשעון קיץ חורף. אנחנו פשוט מושכות את השעון אחורה קצת. זאת אומרת, אם אני היום בת 50 ואני רוצה לעשות איזשהו פילינג שיחזיר את האור לגיל 35, אז הוא יחזיר לגיל 35, ומאותו רגע השעון יתחיל לתקתק. יש תגובות אלרגיות? יכולות להיות תגובות אלרגיות, כן. ולכן אני מאוד מאוד ממליצה. כל דבר שהוא טיפונת אגרסיבי, לא לעשות בשום מקום שלא אצל רופא עור. רופא עור יודע לפתור את הבעיה, הוא יודע לתת לא רק פתרון, הוא יודע גם למנוע מלכתחילה את הבעיות האלרגיות. ודבר נוסף שהוא מאוד חשוב, וזה מזכיר לי את חמותי, לא לעשות את הדברים האלה לפני אירוע. הרבה נשים רוצות להיות יפות לקראת החתונה, לקראת הבר מצווה. חמותי עשתה יומיים לפני החתונה שלי פילינג, והגיעה לחתונה עם אלרגיה כולה אדומה. ולכן את כל הדברים האלה לעשות חודש, חודשיים לפני, לתת לאור את זמן ההחלמה שלו, והכי חשוב,
פיקוח של רופא עור על כל התהליך, לא לעשות ניסיונות לבד בבית. אלונה שכטר, תודה רבה. עורך דין זיו בייטל, תודה רבה לכם.